בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב אדונסי. מיכה, בוקר טוב. סתם נשבוע היה. איפה אנחנו נוסעים היום? מה זה המקום? מה הממו? ככה... אין ידידיה. אבל מה יש שם? ברכות מים, פיול מים. בקיצור מים. צפון. מים, חבר'ה. היום אנחנו 3 קילים. יוצאים לכיוון... עוד פעם ידידיה וכל הזה, אני לא מכיר. אתם הרבה פעמים שואלים אותי, אני חבר'ה לא מכיר, אני נוסע אחרי מיכה, ואיפה שהוא מביא אותנו אני נוסע. שזה אתם שואלים אותי איפה, מה איפה, לא זוכר ולא יודע. מה שכן יש אבק. יאללה, בשעה טובה. ولا تراكتورون ولا تراكتورون اسي 4 على 4 اسي 4 على 4 ريفرس بعدينوت توف سا אח שלי, יש לך משהו? אתה 4 על 4? כן. סע, תעלה עליו, תעלה. סע. הנה, התחלנו בטיול בסבבה. אחורה. מיכה, כמעט נפלתי. סע. כשאתה נוסע במצבים כאלה אחורה, תלחץ צהוב. אסי במים, לא עמוק. כמה אמרת רגיל? גז קבוע. אני אפילו עברתי 4-2. אנא בחיבק. התחלנו. עכשיו אחרי חורף יש המון מים באמת. חברים, עוד פעם ממשיכים לדבר שטויות לגבי אקסיס. חבר'ה, אקסיס זה לא טרקטורון סיני, תתחילו לקרוא לפני שאתם מדברים שטויות. תהיו סבלנים טיפה, תקראו. אקסיס הוא כלי טייבני, אקסיס 650 הוא כלי קטלני. תפסיקו לבלבל את המוח בקיצור. שלום פערה, חבר'ה, אלה שגם רואים אותי במסך, תעשו שלום לפערה, שלום פערה. פערה שלום פערה. שלום פערה. שלום. הבן של הפערה, שלום. אבל הרבה זמן לא יצאתי, חבר'ה. יש לי עוד איזשהו טיול שעשיתי בדיונות עם אקסס. אני אתחיל עכשיו קצת, הייתה לי תקופה קצת, הייתי צריך לדאוג למשפחה שלי בחו"ל, מי שיודע, הבלגן הזה באוקראינה, ואני, לצערי הרב, יש לי גם שם משפחה וגם שם, אז לא היה לי קצת זמן לסרטונים וכל הטיולים, שם מתחילים לעשות, לחזור לעצמנו, חבר'ה. בטח היום אני אחזור הביתה מפוגלץ. היה כמה קפיצות טובות. קפצת? כן, ווואלק, יהיה לנו הרבה מעברי מים, אחי, כי זה התקופה עכשיו. אחלה מן אחלה, יא זלמה. ווואלק, אחי, יהיה פה הרבה מעברי מים היום, אסי.
בגלל החורף, אתה יודע, עכשיו כל ה... תגיד לי, זה עוד שלג? כן. חרמון, חבר'ה, מי שלא יודע. בוא נה, אז נסענו בשלג. כן, ראיתי. קר, כיף. נהיגה מסוג אחר, הכל שונה, אבל קר, אחי. תמיד לסגור שערים, חבר'ה, אתם עוברים בשער, פתחו, סגרו ותיהנו מהזה, ואל תשגעו אנשים. למה זה חבר'ה שמגלים פה פרות וזה, זה כל השערים האלה. הם גם בחנה לא שמים מנעול, לא כלום, כאילו רק תסגרו, תהיו בני אדם. והחרמון הלבן. כן, אמרתי, יהיה ממעבר עם מים, בטוח. חבר'ה לך, תנו לי בלייק, תעזרו לי לפרסם עוד יותר את הערוץ. יש בדרך כלי או כמה אפילו, בגלל שקצת נרדמתי אז לא עשיתי כלום, אבל יש כמה כלים מעניינים בדרך שיהיו בערוץ עוד. תעזרו לי, תעזרו לי, אני צריך עוקבים, קצת תגובות, כי כל תגובה היא מוסיפה לי פרסום בעצם של ערוץ. תעזרו לי, תעזרו לי. אם יש אורחים, חבר'ה, ואתם רוצים ככה בכיף לעזור לי בקטע של עריכה, וואלה, גם מבורך. בקיצור, כל עזרה תתקבל בברכה, חבר'ה. אבל מאוד חשוב לי, עוקבים, עוקבים, חבר'ה, עוקבים, לייקים, תגובות. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Oh,
יוזף. רוגע, שלווה, חיות, מים, טבע. פשוט כיף. טוב, עשינו תמונה וחצי, שעוד מקום. מיכה, דקה מיכה, דקה אני אדחוף אותך. לא, לא, למה, אל תעשה כלום מיכה, חכה דקה אחי, שנייה, לא קרה כלום. כן, כן, תן גז מיכה. כן על ארבע, אני חושב שאתה עובר, מיכה. אתה רוצה אני אנסה? עם שלי? בוא. לא פה אתה יכול לטבוע, אחי. מה פתאום? בוא נעבור לצד. אני מפה הייתי עובר. קח את הכלי שלך. קחו את הכלים, אני אעבור, מה? גז קבוע, מיכה! קבוע, גז קבוע! גז קבוע! גז קבוע, אסי! חופשי, אחי! הוא לא מרגיש את זה! אני אסתכל רק דקה.
עוד דקה, מיכה, דקה. באמת עוד טיפה, אולי הייתי עובר. מבעשים החברים, אה? הפנסיונרים. מלא טנקי, מה האזור הזה? מלא טנקי. מה, שנים ככה הפוך מיכה? איזה קטע, אללה. כדור. אז בוא נעוף מפה, אחי. זה עניין אחר לגמרי. איך? בן זונה, ירדן, אני חולה. טוב, חבר'ה, נחל ירדן. קדימה, קדימה, קדימה. לא, ההפך, אחורה, יש פה תור רגיל. יאללה. לא ראיתי את זה. יאללה. גז, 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 גז. לא, לא, גז. גז אחורה? כן, אבל תעשה הילוך אחורי. הנה זה על... מה, על זה? לא, זה... זה על רבר. יאללה. שם, אסי. חשוב מאוד, תסתכלו מה שמסמנים לכם החבר'ה שנוסעים אתכם. אסי לא שם לב שסימנתי לו, אני שמתי לב שמיכה סימן לי. תראו, פה במהירות היה אפשר לבוא, בום. עובר, עובר! מיכה עובר! ממש מסוכנים החבר'ה האלה. אני מתחיל לפחד, חבר'ה. עם מי אני נוסע? איזה יופי.
זה יפה, תקשיבו, לבוא לפה, למוהה. מזגן, משהו, וואלה, יש לך הכל. מיכה, תראה איזה מקום. אח שלי, לבוא לפה עם אוהלים. גשר רפקק? I want something more.